אצבע בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלון, כל הכבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. שלום, לא ראיתי אותך מזמן. ברור שלא ראית אותי מזמן. נסעתי לחו"ל, תחרות פיות חסרות לכבוד. זכיתי מקום ראשון. מה את אומרת? אבל אני דווקא חושבת שפיות הכבוד הרבה יותר מצלחות. את לא צריכה לחשוב, את טועה בגדול, ואני תכף אוכיח לך את זה. יאללה, בואי נחבר ביחד. בואי נעשה משהו רק מאפורים. משהו מאפורים. שוקריה. אופס, לא ראיתי. מה עשית? מה עשית? רוצים שוקריה? כן. נעזור לכם? כן. אני אוכל את זה אחר כך. אם מישהו מוצא אפורים שייתן לי, אני עם אפורים גם. אתה חבר? מה אתם אומרים? אולי נשחק משחק מחבואים? כן. אוקיי, החוקים הם כאלה. אני סופרת עד 5 ואתם מתחבאים. אסור להתחבא, 2 באותו מקום. אוקיי. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5. מה אתם עושות? אסור להתחבא שם. מותר. אסור. מותר. לפי החוקים אסור. לפי החוקים שלנו. מה אתה? 1, 2, 3, מישל. אנחנו בתחפושת. לא אכפת לי. מה, אתה לא רואה? מה אתם אומרים? אולי נשחק משחק מחבואים. אוקיי, החוקים הם כאלה. אני סופרת עד 5 ואתם מתחבאים. אסור להתחבא 2 באותו מקום. אוקיי. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, מישל. וואי, איזה טובה. 1, 2, 3, מישל. איזה חדותיים את. 1, 2, 3, מישל. איזה טוב אתה, אבל אל בטוח פעם הבאה אני אתפוס אותך. 1, 2, 3, מתן. וואו, תבוא במשחק הזה. הדבר הזה, מי מחנך אתכם בכלל? אוי אוי אוי. מה זה הדבר הזה? שישלחו אתכם למשטרה. תביא פס. תביא. עוד כמה רחובות ואני... רגע, חכו, סבתא של בני עוברת. שלום, מה שלומך? לעזור לך? איזה ילדים נחמדים. תלכו את מי נפלא בבית ספר הבנים. איזה טובים אתם. ההורים שלכם לא מצליחים כלום בלימודים בבית ספר הבנים, נכון? נכון. אוקיי, בנות, עוד מעט יש לנו כשמות צירים ואנחנו צריכות להתכונן. אוקיי. תגידי מישל, מה עם המוזיקה? בחרת כבר? כן, מה אתם אומרים עליה? מה זאת המוזיקה הזאת? לא אוהבות את הסגנון. אוקיי בנות, בואו נתחיל להעמיד אתכם. את תעמדי פה, את תעמדי פה, את תעמדי פה, ואת תעמדי שם, ואני אעמוד פה. מה זה? שאת הכוכבת היחידה פה? כן. לא! כן. לא חברה שלך, לכי לבית. איזה אוי. אוקיי בנות, יש לנו כישרונות צעירים, אנחנו צריכות להתאמן ולעבוד כצוות בשביל לנצח. אוקיי. סבבה. טוב, מישל, מה עם המוזיקה? כן, בחרתי. מה אתם אומרים על דרך השלום? כיף, יפה. טוב.
אוקיי בנות, צריך שיראו את כולם. אז בואו נעמוד כולם בשורה ראשונה. יאללה. יאללה, בוא נעשה את ההתחלה. את רואה? להיות פיית כבוד הרבה יותר טוב, פיית הכבוד הרבה יותר מוצלחות. האמת שתמיד רציתי שיכבדו אותי. כל הזמן רציתי שיתייחסו אליה בכבוד. אז אם כך, אם נתנהג בנימוס וכבוד לכל אדם וחבר, יהיה עולמנו יפה יותר. זהו, לא ראיתי אותך מזמן. ברור שלא ראיתי אותי מזמן. נסעתי לחו"ל, לתחרות חציות חסרת כבוד. מההתחלה. כן, זה לא טוב, זכית משהו. יופי. אמא... רואי, אתה בתמונה! אני פיית הכבוד. בנימוס וכבוד לכל אדם. זה פספוס. עדיין לא ממש פשוט. יש לך מנות סוכריות, אוקיי, בואו כשהקרב היה בוער והכיתה לא זזה, המפקד היה אומר, אתה ראשון יא קאזה! כולם ידעו שקזבלן ראשון תמיד לצעוד, ומאחור הם צעקו, כל הכבוד! כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד,